שלום, אני דניאל. אתם כמובן מכירים אותי מילד שיכור ומקסם קלפים של דניאל 1. אוקיי, עכשיו אני אעשה לכם קסם, והוא קסם טוב. אוקיי, לקחתי קלף מחבילה, אתם רואים? חבילה רגילה. חבילה רגילה, לגמרי. אוקיי, ניקח את הקלף הזה. קיי טילטן שחור. אוקיי, עכשיו בואו נשים את זה פה. אוקיי? קלף בחבילה. אברה קדברה. תגידו, מה היה הקלף קודם? הקלף היה קיי שחור טילטן, ועכשיו זה 9 מעוין אדום. אפילו זה קלף אחד, הנה אני אראה לכם. נפיל אותו, אתם רואים? קלף אחד. רגיל לגמרי. איך עשית את זה, דניאל? אוקיי, תראו. לוקחים שני קלפים שונים אחד מהשני. בואו ניקח 2 ו7. אוקיי? הנה. אתם רואים אותם? תראו. 2 ו7. כן? אוקיי. בואו נשים אותם על הגב העליון של החבילה. ככה. שה7 בחלק התחתון. וה2 בעליון. אתם רואים? וה2 בעליון. אוקיי. מראים לכולם שחלק אחד של השני קלפים הוא ככה וככה. ואחד למעלה. מחזיקים את זה ככה בלי ששמים לב. קצת מורם. קצת מורם, רואים? אוקיי. ואז מראים. אתם רואים? יש לי פה קלף פשוט. קלף 7 שהראינו מקודם. ומה שבטוח שיהיה בחלק העליון את ה2. כי ה7 היה בחלק התחתון ושמנו שני קלפים. רואים? ככה. זהו. קסם פשוט ולעניין. תודה. תודה, דניאל. תצפו בנו בקסם מדליק של דניאל 1, ילד שיכור, קסם מדליק של דניאל 2. תודה.